שלום לך אביבית בר זוהר. ערב טוב, מה שלומך? שלומי בסדר, מה שלומך? ברוך השם, מצוין. יפה. תגידי, את אוהבת מדורי רכילות, רכילות בכלל? מאז ומתמיד, מאז שאני ילדה הייתי קוראת מדורי רכילות, ולא רק אני. ועכשיו שאת מככבת בהם? קודם כל תודה. כן. במיוחד, עכשיו שאני מככבת בהם, אז כן, אני נוטה לקרוא ואני נוטה לצפות בכל מיני כתבות למיניהם, גם מסקרנות וגם באמת לדעת מה הקהל חושב. מה הקהל חושב? אנחנו כמה נחזור לכם, אנחנו רק ככה בשאלות פתיחה. שלום עמרי חיון. ערב טוב. אתה בעל בלוג מצליח, נכון? הבלוג נקרא עמרי חיון, מה זה? רק במשפט? הבלוג נקרא עמרי חיון חדשות הבידור והרכילות של ישראל, זה גם בעצם פורטל בידור, רכילות, טלוויזיה. אוקיי, אז למה אנחנו אוהבים רכילות, או למה אנחנו מפחדים מרכילות, או שניהם? כן, אנחנו מציצנים. זה לא. פרט בחצי משפט, ואחרי זה את החצי השני תשלים. כי הרוגע או השקט שיש לנו כמה דקות ביום זה להציץ לשכן, מה הוא עושה. זה שכן במקרה הזה הוא מפורסם או משתתף ריאליטי או כל דבר אחר. שלום לך פרופסור אמיר חצרוני. שלום, ערב טוב, ברוכים הבאים ליריד האברים אחרי הפאנל הקודם. לא, זה חלק מהחיים שלנו. יריד האברים זה דבר לא רע. אתה פרופסור, אתה יודע מה? למה הבלים? למה אנשים... כי זה משקל נוצה בסך הכל. לא, הנה אביבית שאלה, למה... אולי בעיניך, אבל בעיני הרבה אנשים אני לא חושבת שזה הבלים כמשקל נוצה. הרבה אנשים מייחסים לזה באמת חשיבות אדירה ביום יום שלהם, מאז שהם קמים בבוקר. הרי אנחנו קוראים לא רק בחטטנות של סלב, אנחנו גם רואים את זה אצל פוליטיקאים למיניהם, את כל המציצנות ואת כל החפרנות יתר הזה, שכן, עם ישראל כן אוהב לצפות, והוא כן אוהב לדעת כל דבר מה שקורה. אגב, גם העיתונים הרציניים כבר לא, זה לא רק פורטלים של בידור וכן הלאה. גם העיתונים הכי רציניים שמים בעמוד הראשון, ושלא לדבר על העמוד האחורי. נכון. כן. כשאמרתי יריד האברים לא התכוונתי לקונוטציה שלילית, טאקרי כתב על זה כבר לפני 200 שנה, זה בסדר גמור, זאת אומרת, אני גם כן מודה שאני קורא רכילות. חד משמעית, פחות אומרים. אני מסתפק בעיתונים הסטנדרטיים, אני דור ותיק, כן. אבל קראתי אותך, בזמנו באח הגדול קראתי אותך. היה לך ניבויים טובים על מיודח, כן. תגיד לי רגע, והרכילות הזאת מורידה את התקשורת? לא, כי אחת מהפונקציות של התקשורת היא לבדר, והרכילות עושה את העבודה הזאת. עכשיו, אנחנו צריכים להבין שהתקשורת בעצם נעה בסיפורים שהיא מפרסמת בין שני כתבים. כותב אחד זה של מה שחשוב, וכותב אחד זה של משהו מעניין. עכשיו, למשל, תקציב הביטחון, החלוקה שלו, של הסעיפים הפנימיים, זה דבר נורא חשוב, כי יש שם המון כסף, שבהחלט, אם הוא הולך לשם, אז הוא לא הולך למקומות אחרים. אבל מה, זה נורא לא מעניין. עכשיו, החתונה של לי גרינר זה דבר נורא מעניין, ולגמרי לא חשוב, הכי לא חשוב שבעולם. אבל מה, הוא מעניין. מה עצמך? לפי מה שקראתי, לא היה לך שם כיף. אני אגיד לך משהו, האמת שזה כבר הגעתי לשלב שזה פשוט כבר מצחיק אותי. למה? כי אני אענה לך. זה לא נעים שמעיפים אותך. לא רק שזה לא נעים, אני פשוט יצאתי שם בבושת פנים, ואני מאוד נפגעתי באותו יום, אני הייתי מאוד עצובה, ולקחתי את זה די קשה באותו ערב. אגב, יש לי שאלה, שאלתי גם בתחקיר, לקחת את הצ'ק שהבאת, הוצאת אותו מהצבא? אז אני אגלה לך סקופ, כן? אני בדיוק נכנסתי, עוד לא התיישבתי אפילו, ובאתי לצאת. וכשבאתי לצאת שנייה לשירותים עם אלירן, בן זוג שלי שהגעתי איתו, אז פשוט קרתה כל העמולה סביבי, עוד הספקתי אפילו לשבת שנייה. חשבתי לא, חבל לי, הפסידה. טוב, נחזור אליכם, נחזור, זה רק הערת אגב. שלום לך אביבה תבורי באולפן בתל אביב. ערב מצוין. את דוגמנית והיית אשתו של זמר שימי תבורי. את כיכבת, בדרך כלל כיכבת, מצאת עצמך במדורי רכילות, מה זה עשה לך? מה זה עשה לי? זה כיף, זה מלחיץ, זה מחמיא. זה הכל מהכל. זה הכל מהכל. אתה יודע, כשאתה נמצא באור זרקורים, אז זה גם מחמם וזה גם שורף. וכשאתה נמצא שם, אתה יודע שאתה סוג של אייטם שיכתבו עליך דברים טובים, דברים פחות טובים. אני חושבת שעם הזמן אתה גם מגדל אור של פיל, אתה מפתח אור של פיל ואתה לא על כל דבר שם לב, לא על כל דבר אתה נעלב. אבל להגיד שזה תמיד נעים, לא, ולהגיד שזה מלטף את האגו, אוקיי? אוקיי, אני אחזור אליך. פרופסור אהרון בן זאב באולפן בחיפה, ערב טוב לך. ערב טוב. אתה לשעבר נשיא אוניברסיטת חיפה וכתבת ספר על... עדיין נשיא אוניברסיטת חיפה. אז למה אמרו לי לשעבר? אז לא... בראשון באוקטובר. טוב, אז אנחנו מקדימים את ה... בבקשה. כן, הקדמנו את העניין. בכל מקרה, אתה מומחה לרגשות וכתבת ספר על רכילות. תגיד לי, רכילות זה טוב, רע, או שזה פשוט חלק מהחיים, וזה מה יש? תלוי איזה רכילות. צריכים פה להבדיל בין רכילות בחיי יום-יום, שאנשים מדברים אחד עם השני, ורכילות בתקשורת. הרכילות בחיי יום היא בכלל לא רעה. המורה לספרות שלי אמרה שהרכילות סך הכל זה משהו מאוד חיובי, כי זה מגלה עניין, אנשים מגלים עניין בזולת. וזה יש בזה, נכון. במובן מסוים הרכילות היא קרובה
לספרות, איזה בת דודה של הספרות. גם הספרות, גם הרכילות מספרת על עניינים אינטימיים, אישיים, שאנחנו רוצים לדעת אצל הזולת, וההבדל הוא שהספרות עושה את זה על דמויות בדיוניות, ואילו הרכילות על דמויות מעשיות. הדיבור בין אחד לשני על הזולת לא רע ביסודו, סך הכל זה איזושהי פעילות חברתית. כלומר, אתה אומר, זה לא בהכרח, רכילות זה לא דבר בהכרח זדוני, מרושע. לא, הספר באנגלית שערכתי נקרא Good Gossip, רכילות טובה. רגע, זה מופיע במחלקת המדע הבדיוני? ממש לא, ממש לא. תראה, רכילות זה פעולה שאנחנו עושים כי אנחנו נהנים מהפעולה הזאת. לא כדי שאנחנו רוצים איזו מטרה אחרת. הפצת שמועות היא תכליתית, היא לשם פגיעה בזולת. ברכילות אנחנו לא רוצים לפגוע בזולת, אנחנו רוצים ליהנות מהשיחה עצמה. זה כאשר אנחנו מדברים עם חברים שלנו. אגב, רכילות אנחנו מדברים עם ידידים, וגם אתה הופך לידיד של מישהו שאתה מספר לו, משוחח על הזולת. עכשיו השאלה היא לגבי התקשורת. בתקשורת אנחנו צריכים להיות הרבה יותר זהירים, כי בתקשורת, תיאורי הרכילות בתקשורת יכולים לפגוע בזולת, אתה מאבד הרבה יותר מהפרטיות שלך בתקשורת, לכן פה הערכה כחיובי או שלילי היא יותר בעייתית. ברור, אז אני יוצר אותך כאן ברשותך. שנערך על התכנים של הרכילות. פרופסור בן זאב, בוא נעצור, אני עוד רוצה לחזור אליך, אבל אני רוצה לחזור אליך. כתוב לא עוצר בצהוב. אתה עוצר בצהוב, כן. אז קח רוורס כדי שלא תהיה לפסים. אני אחזור אליך, אני מבטיח. אביבית בר זוהר, כשאת פותחת העיתון ומוצאת נגיד שקרים שכתבו עלייך, אוקיי? הרבה. תני לי דוגמה, למשל. שקר ממש לא מזמן שלי אמרה שהייתי בחופה עצמה. ואז אנשים, באמת, הם הצליקו מסקנות ואני לא הייתי בחופה. אני בכלל הגעתי שעה ומשהו אחרי. לא, כי זה סתם להגיד שהייתי בחופה. עכשיו, מה זה עושה לך כשאת רואה, כשאת קוראת שקרים? או שזה חלק מהעניין, חלק מהכיף אפילו? ברגעים מסוימים זה חלק מהעניין, אבל כשההורים שלי מתקשרים פתאום, ואימא שלי נורא נלחצת, אבל למה אמרו ככה? אבל למה אמרו ככה? אני אומרת לה, אמא להירגע, זה בסדר, אני כבר רגעת, תתרגלי, זה מטבע העולם. אין מה לעשות. תגידי, למה את חושבת למשל שאנשים התעניינו בסיפור שלך עם לי גרינר? כי שוב, אנחנו חוזרים ליצר המציצנות, שהוא מדורי דורות, שזה התחיל עוד מהתנ"ך. אבל, ואני יכולה לתת הרבה דוגמאות מהתנ"ך, אבל זה לא נשוחס. לא, תהיו דוגמאות מהיום, אז בדיוק. אוקיי. למה? כי פשוט אנחנו שתי דמויות מתוכנית ריאליטי, שעניינה בעבר, בתקופה שלי, עניינה אז, ועכשיו אני מעניינת היום. נוצר המפגש הזה, ההתפוצצות הזאת, ומה שהיא עשתה בעצם גרם למדינה שלמה להגיד דעות עליי, להגיד דעות עליה, שלמרות שאני חושבת שכולם נוטים לכיווני, אבל בסדר, כי אני באמת, הייתה לי כוונה טובה לבוא לכבד כלה ביום חתונתה. לא יותר מזה. אוקיי. אביבה תבורי, אני חוזר אלייך. את יודעת, היו סיפורים בשעתו, סיפורים די מרושעים עליכם, על המשפחה. זה לא פוגע כשאת קמה בבוקר קוראת את זה? זה נורא פוגע, אבל אתה גם לוקח בחשבון את כל הדברים שברגע שאתה נכנס לעולם הזה, אתה לוקח בחשבון את הכל. אף אחד לא נכנס לעולם הזה לא ביודעין. הוא יודע שיש עליו, שיהיו סיפורים, הוא יודע שיסתכלו עליו זכוכית מגדלת, הוא יודע שיכתבו דברים טובים, דברים לא טובים. השאלה היא מה אתה מוכן להתמודד ומה אתה עושה. אתה לא הולך, מתחתן או קורא שאתה מתגרש או שנכנס לאיזושהי תוכנית או מופיע בטלוויזיה ואתה יודע שיעשו עליה. זאת אומרת, אתה יודע שיבואו ויבקרו אותך, אין לטוב, אין לרע, ואתה לוקח הכל בחשבון. אז זה נכון שלפעמים זה מפריע, אבל אין טוב בלי רע. אתה לא יכול לאכול רק מהדבש ולהגיד... אז בואי תני עכשיו עצה חינם לאביבית שיושבת כאן בירושלים, בנושא הזה. ערב טוב. ערב מצוין. עצה ידידותית, אני חושבת שהיא כבר בפנים. עכשיו זה רק פשוט לפתח אור של פיל, ולא לשים לב למה שאומרים ואיך שאומרים, לא להגיב על כל דבר. וללכת למקומות שבאמת את מרגישה שאת רוצה להיות שם. האמת שבאמת רציתי. זה שהיא לקחה את זה לכיוונים שליליים, זה באמת לא אשמה. לא, אבל זה מקרה היחיד שכתבו עליך דברים רעים, או ש... לא, היו המון מקרים, אבל לא דברים רעים, כי הם רצו לכתוב דברים רעים, כי פשוט... מה מחמיא לך להגיד? מה את קוראת? אומרת, וואו, הצליח לי. מה מחמיא לי? מחמיא לי שכותבים שאני מתכוננת לתוכנית חדשה. מחמיא לי שכותבים לי שאני טסתי עם ילדים חולי סרטן ללוס אנג'לס. זה דברים שבאמת אני עושה שהם... אגב, איך את דואגת שיכתבו את זה? אני לא דואגת. הם פשוט
יחצן שמצלפן ואומר, אביבית היום יושבת בבית קפה זה, לא, יש לי סוכן אישי שלי, שהוא הוא לא אומר לצלמים תהיו ב-12:30 ליד קפה זה, כי אביבית יושב בחוץ. לא, סתם דוגמה שטסתי לחול עם ילדים, עכשיו חזרתי לוס אנג'לס, אז בשדה התעופה כבר כל הצלמים ראו את הכל, אז העבירו את הכתבה. הנה, עודד, זה משהו כביכול שהיא מקבלת, זה דברים טובים, יש גם את הצד השני שהוא דברים רעים, אין טוב בלי רע, אי אפשר, אתה יודע. נכון. אז זה, אין מה לעשות, אתה נכנס לתוכנית כזאת, אתה יודע שאני חושבת שאביבית, את די ידעת שאת תהיי תחת זכוכית מגדלת. אני ידעתי. את יודעת. לקחתי את זה בחשבון. תגיד לי, עמרי חיון, אתה בעליו של הבלוג במסיח, אמרנו עמרי חיון, למה אנשים אוהבים לקרוא על אביבית? אנשים אוהבים לקרוא... אני מתחיל להבין את זה אגב, אבל תגיד את זה. אנשים אוהבים לקרוא על אביבית כי היא מעניינת אותם באיזשהו אופן, מזכירה אותם, או שהם רוצים להיות כמו אביבית, או כל מיני דברים כאלה. בוא'נה, נשק אטומי מאיראן, מהפכה במצרים, מחאה, שוברים בנקים. אז אני חייב להתייחס. זה אותו דבר. גיוס תלמידי ישיבות. גם אם בערוץ אחד יושבים עכשיו ומדברים על אביבית או על תוכניות ריאליטי, ערוץ אחד, 9 בערב, זה אומר שגם פה זה משפיע, ולא רק במדור רכילות, זאת אומרת שגם זה לא משנה, זה קורה וזה יקרה וזה ממשיך. תקע לנו בקטנה והמשיך, כאילו למה? אין בעיה, לא אין בעיה, הכל בסדר. זה לא נכון. תגיד לי רגע, אבל עמרי ברצינות, אתה אחד הבלוגרים היחידים שבעצם עושה בית ספר לעיתונות הממוסדת. אומרים לי שאפילו אתה מאוד מקדים את החל מגיא פינס ומדורי רכילות בעיתונים, איך אתה עושה את זה? יש לי אתיקה של עצמי, מה שנקרא. אני פחות מייחס חשיבות לצורך העניין המון עיתונים או גיא פינוס או כל דבר אחר יצטרכו יום למחרת, אם הם מפרסמים משהו, הם חושבים קדימה. אוקיי, אם אנחנו נפרסם עכשיו משהו ונשרוף לגמרי את הקשר עם אותו קשת מפורסם מסוים, אז אנחנו לא נוכל ליום למחרת לרצות לראיין אותו על ככה או לשים אותו בשער. אני המון פעמים שם את זה בפחות חשיבות ויותר את החשיפה, אמנם זה תחום לא כזה, אתה יודע, אבל יש המון פעמים שהסיפורים אצלי הם בעיקר חשיפות ובעיקר דברים שכאילו לא רוצים שידעו. אמנם זה בתחום הבידור, אבל זה מה שגורם לאתר הזה להצליח ולהביא את הדברים ראשוני. איך אני מביא אותם? אני לא אגיד לך, אבל... טוב, אתה לא תגלה לך מקצועי. אביבית מספרת לי. בסוף יאמינו לך. תגיד לי, פרופסור חצרוני, יכול להיות שהתקשורת, שמע, התקשורת חפיפית, ואנחנו בעידן של רייטינג, אז מה, השתגעתי להתחיל לעשות תחקיר רציני, הרי הרבה יותר קל וגם יותר סקסי, לא כאילו בהקשר הישיר, אבל יותר סקסי, לכתוב ולצלם את... הם גם נראים יותר טוב, זאת האמת צריכה להיאמר. כן, זה נכון, כן. לא, אבל באמת, זה מעיד משהו לתקשורת? לא, אני נורא לא פסימי ואני נורא מתקשה להצטרף למקהלת הנהי שיש פה בהקשר הזה. איזה נהי? אני אמרתי לך איזה מה אני קורא כשאני מקבל את העיתון בבוקר? אז כולנו לא אמרתי. אמרתי. איפה הקונטרפונט? אתה חושב בטח את מדור הכלכלה? קדחת, תמשיך. עכשיו ברצינות שנייה אחת. תראה, בסופו של דבר יש פה איזושהי סימביוזה בין אנשים שנורא נורא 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 רוצים להתפרסם, ותקשורת שצריכה למלא נפח של זמן אוויר ומקום בעיתון וכן הלאה, וזה לגיטימי. ואגב, כולנו ג'אנקים של פרסום, שאלה רק באיזו מידה. אני מניח שהמידה שלי קצת יותר נמוכה מהמידה של אביבית. טיפונת, והמידה של איזשהו פרופסור שיושב לו חבוט באוניברסיטה, וברגע שרק עיתונאי מתקרב ואומר, תעזבו אותי, אני רק כותב בכתב עת מדעי, אז מן הסתם הוא עוד יותר נמוך בהיררכיה הזאת. עכשיו צריך גם לזכור שסלבריטיז שלא רוצים שיכתבו עליהם, שמחליטים שהם לא משחק את המשחק הזה, לא כותבים עליהם. אריק איינשטיין למשל, שנות ה-70, מי שיפתח עיתונים של אז, יראה שהוא מככב במדורי רכילות בלי סוף, ולא שלא היו סיפורים מעניינים, היו שם בלי סוף חילופי זוגות וסמים ומה שאתה רק לא רוצה, ובאיזשהו שלב כשהוא אמר, סטופ, אני את המשחק הזה לא משחק, התקשורת מכבדת אותו. מפורסמת? אני חושב, קודם כל זה לא עניין של חשוב, זה עניין של רצון. את רוצה להיות מפורסמת? יש הבדל. תמיד רציתי, מאז שאני בת 4 רציתי להיות מפורסמת, שאני חושבת שכל ילדה בגיל כזה. אין לי הסבר. פשוט מגיל קטן, אם זה עם שמלות, אם זה אודמים, אם זה כל הקשקושים שבחורות וילדות אוהבות מגיל קטן. זה מה שאהבתי, ואני לא חושבת שאני שונה מכל המפורסמות בארץ שכן התפרסמו. בין אם הם דוגמניות, בין אם שחקניות, בין אם זה רק עושות צילומים שמלות כאלה. כולם רוצות להתפרסם. תגידי, מה לפי דעתך גורם לאנשים להתעניין בך? מה לפי דעתי? תראה, קודם כל בוא לא נשכח את העובדה... רציתי להמשיך את השאלה ולהגיד ולובי. חלילה, לא, אני לא לקחת את זה ממך. בוא לא נתעלם העובדה באמת שאני הייתי 3 חודשים תחת זכוכית מגדלת בפני כל עם ישראל. זה גם פרט חשוב. באמת כולם ראו אותי ויודעים מתי אני קמה, מה אני אוכלת, איך אני מטפרת, איך אני מבשלת, כמה שם אני שמה או לא שמה. הם פשוט יודעים הכל. אז יצר המציצנות כאן מאוד מאוד חוגג. איזה שוקולד, שוב, זה כולם יודעים, כן. יצר המציצנות כאן חוגג, והוא באמת עולה על כל דמיון, וזה בסדר. אם אני ידעתי שברגע שאני אתפרסם, אני שייכת לציבור, ואני שייכת
הולכת לעם ואין לי כבר את הפרטיות שלי. אני ידעתי את זה מראש, ואני שלמה עם זה. אני רוצה לסיים רגע במשפט. אביב במשפט, כי עוד הסיום כבר מתנגן. אוקיי, אני חושבת שזה פשוט, הצורך האנושי הפך להיות צורך לרייטינג, ופשוט זה התקשורת, וזה מה שעושה. אנחנו עם טיסני, ואני חושבת שהרכילות זה פשוט לחברה הדמוקרטית יותר. רכילות אבל זה בכל הכיוונים, גם בחדשות. תכף תגידו עוד משפט, תרשו לי רק להיפרד ולהודות לכולכם שהייתם כאן באולפנים, וגם בתל אביב חיפה וכאן באולפן בירושלים.